והרי התעודה מוענקת לשר קליזו, אשר הצליח לשבור את האינטרנט. תגיד לי, מה, אתה חמור? יאללה, מתן, בוא! בוא. אנחנו חייבים מדי פעם, אחי. היוטיוב. הוא מתעצבן שאנחנו עושים דברים של יוטיוברים. זה הכי גרוע בעולם. בסדר, אני יודע, אני גם לא אוהב לעשות את זה, אבל מדי פעם זה מגניב, זה שובר את הקרח, אחי. מה עבר עליי היום? אז מה אתה רוצה שנעשה? לא יודע, בוא נקרא קצת תגובות או משהו כזה. מעניין. מעניין. איזה גרוע. אז הגעתם לפינה שלנו של Q&A. עם SNM. תכתבו בתגובות, אם בא לכם שנעשה את זה שוב או לא. נכון, זה ככה אומרים, לא? לא, זה כל כך סאחי, אני לא מאמין. קודם כל, התגובה הראשונה, כל הפרטים ב-30% הנחה לכבוד הבלק פריידר, באתר mywebshop.co.il, אני מזמין אתכם להיכנס, לא לשכוח. ערוץ הבידור רשמו, מתן ומורי לנצח שני כדורים במצח, כי ככה זה כשאתה יוצא עם דוגמנית נשק. הם כל כך צעירים, עוד בידור האלה. אומייגאד, תפטרו את מי שכתב את זה, עוד בידור, תפטרו אותו, או אותה. רק אותי מעניין כמה הם שילמו לה. איזה אנשים, לא, קשה. סקפטים. קשה, תפוס אותי, ניסר, תפוס אותי. תפוס את המצלמה. קשה לכם לפרגל! עד שמקרתי אותה. קומפוזיציה, קומפוזיציה של המצלמה. עמוס בנהר, מאלה שלא מבינים, זה היה חלום או לא. אוקיי. יש פה תגובה ממש יפה. הבעיה זה שכנראה ביוטיוב לא קריטי לפסק. אחד הוולוגים הטובים שלך, תעשה עוד כאלה שאתה מביא לאחד מדי הרי הבית, מישהו היה רוצה להיפגש את המצלחה להורים ואתה נרוצה... מרפי וולף, פרסם אותי בבקשה. קיבלת? ראשון, ראשון, אהבתך ראשונה, טוב. איך אנשים מושכים על זה 12 דקות סרטונים? אז זה הפינה שלנו היום. פעם ראשונה האחרונה שאנחנו עושים את זה, חברים, אוהב אתכם המון. אתה לא רוצה להמשיך, מתן? לא! אחי, עוד פעם בהיריון? אחי, אין מצב, לא, היא נראה לי סתם שמנה. לא, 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 עוד פעם בהיריון, בוודאות. נו, מה אני אעשה? לא, אחי. כמה ילדה? ילדה 9. אחי, קראתי בגוגל, הוא אמר 5-8. אמרתי, טוב, תלד 6. אחי, ילדה 9. שברת הסטטיסטיקה. שברת את זה, אחי, שברה את יוטיוב. זה את הקצב צמיחה הכי גדול ביוטיוב. לא צוחק עכשיו, מה עושים? בוא נהרוג אותה. לא, די להיות חולה. צריך להיפטר מעכברים, לא לגדל אותם. לא, מישהו רוצה עכבר. חומי, לא מזמן ילדה, 9 עכברים, עוד פעם בהיריון. לא מאמין לך. כן. מה? בוא'נה, אין לנו פה כסף לכל האוכל שלנו. לא, בוא נמנף את זה. מכניס אותם לאתר. לא, ספלינטר שם, נותן בה. אני אומר לך, הוא לא רגוע. אתה עוד עם ספלינטר, תביא לו קונדומים, אחי. כן. קצת בטיחות, קצת מודעות. ואתה שמתה אחרוני, אתה מחנכת אותה. מה יש לכם? אחי, זה הריון, למה קראתי לך אחי? בהריון שוב. תגידי לי מה, אני פאקינג רופא מיילד? נו די, מה אתם סתומים? מאיפה הבאתם את כל הקונדומים האלה? אחי, יכולה להיכנס עם זה עם כל הגוף. אתה לא מה אתה עושה, אתה גם ככה לא משתמש בזה. וואלה, תכלס כן. אמא שלי ואחותי הכינו עוגת יום הולדת לחברה של אמא שלי, אבל הם אכלו חצי ממנה. איך מכינים עוגת יום הולדת למישהו אחר ואוכלים חצי ממנה, תגידי לי? כי זה היה נראה כזה טוב, היינו חייבים לטעום, לא ראית איך השוקולד כזה הגררר. נתנו לה את העוגה בכל זאת? חייבים ללכת, במיוחד שאכלנו חצי. כתוב מזל טוב עם הסוכריות? מזל טוב, יוני, בלם, ג'וי. תקח לי איזה חצי שעה. וכמה זמן לקחת לך לאכול את זה? פירקנו את זה באיזה חצי דקה. עכשיו מגבת זה מחליק. זה מה שיגרום לך להפסיק המגבת. איזה שטויות שלי. רגע, והמפסיד עושה גאלה. כמה לא הוגן זה יכול להיות? 3, 4, ו... טוב, שלט מובילה. שלי, שלי. לא צפינו את זה. בוא נעשה את זה מעניין. מי שלוקח את זה מקבל 100 שקל. לא, לא, לא. הרגע, לא. מה צריך לעשות? לקחת את זה עם השיניים, ורגע אחד באוויר. אני צריך את הכסף! אה! מה אני צריכה להשיג את הדף? תנקריא את זה! זה כיף לשחק עם אנשים שמתים על הכסף. יואו! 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 איזה התרגשות, חברים. עוד מעט הקלאסיקה הבלתי מעוררת שכולנו גדלנו עליה יוצאת בחידוש אנימציה מטורף. לא משווק פה שום דבר, פשוט רציתי לחלוק. זה מרגש אותנו, מה זה קשור? גדלנו על זה. פורום פילם, אם זה באחריותכם, אני רוצה לשווק את הסרט הזה, תתנו לי. אף אחד לא אוהב את הסרט הזה כמו שאנחנו אוהבים. אנחנו נארגן אריה. ביונסה! ביונסה, זאת האימא. שרה בי. חסר להם שהם לא עושים את זה כמו שצריך. זה חייב להיות עשוי טוב. סאמר 2019. בוא נעשה חצי שנה לפחות. מה נעשה בזמן הזה? כמה זמן עבר? שלוש דקות. פאק! ראי, מתן צריך לסגור 20,000 עוקבים באינסטגרם. יש לו עכשיו כמה? 19-9. אם הוא סוגר 20, הוא אמר שהוא רץ ערום ברחובות תל אביב. פסיק, תפסיק כבר, נראה לך מה אתה דביל. חברים, אני רוצה להודיע.
טוב, אז מתן סגר 20,000 עוקבים, ועכשיו מה שנשאר לו לעשות זה לרוץ ברחובות תל אביב הרום. או, מה פתאום? תעזוב אותי, מספיק, מה אתה גנוב? אחי, אתה אמרת את זה בסטורי. לא אמרת, אתה אמרת את זה בסטורי. שים חלוק. שים חלוק, כפפות, נעלי ספורט, אחי, ונעשה את הסטורים של רוקי בלבוע. אתה עובדת לי מתגרף עכשיו. קריד 3. אתה יודע שזה ייגמר בקאט פריים. זה לא ייגמר בקאט פריים, אפשר להיכנס ככה? לא, די! זה כל כך מוזר לראות את מתן נוהג בחלוק. משהו פה לא נתפס. אתה בדרך לספא. ככה נוסעים לספא. שם את הפה שלך כבר! מישהו לא שם חגורה. אתה לא שם את החגורה. אופס. זה מצחיק כאילו אתה רואה בן אדם ככה, בתשע בבוקר באיילון, אתה מזדקל, הוא דופק לך עמד כזה של, עזוב אחי, אל תשאל. כן. וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אני מזכיר 30% הנחה על כל הפריטים שלנו באתר, בכתובת mywebshop.co.il, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן. ובנוסף, הודעה חשובה, השיר שעבדנו עליו כל כך הרבה זמן, מחר סוף סוף עולה לאוויר. אני מאמין באזור הצהריים, אז תתכוננו לזה. שאוט-אאוט ענק לתאיר גל תאיר, תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפרק הבא חברים. לאהבתכם.